אני סובייקטיבי בעניין הזה. מצטרפת אלינו עורכת הדין שלומציון מנדלמן. ערב טוב לך. שלום וברכה. עורכת דינו של יונתן רובין. שאלה שלא כל כך הצלחתי לקבל תשובה מלאה עליה בעימות בין חגית ליונתן. למה בעצם כל השנים הללו הוא לא דאג לקחת אחריות, לבקש סליחה, להתחיל בטיפול? מה ההסבר לזה? אם יש משהו שיונתן רובין דאג, זה לקחת אחריות. זאת אומרת, מהרגע שהגורמים המקצועיים אליהם חגית פנו אליו, הוא מיד לקח אחריות והקשיב להוראות שלהם. ההוראות שלהם היו, אתה לא יוצר עם חגית קשר עד שהיא יוצרת איתך קשר. למשל, דובר על בקשה מפורשת שלה שהוא לא יגיע לאירועים משפחתיים שלה. כן הגיע. ההגעה שלו לאירועים שלה נבעה ממקום אחד. ההורים שלו היו אלה שניהלו את לאן להגיע, איך תגיע ואם תגיע. וכשהוא מתבקש מההורים שלו להגיע, זה כי הוא מקבל מסרים חד משמעיים שזה על דעתה ומקובל עליה. זה לא נראה לך ככה קצת לשחק אותה ראש קטן? זאת אומרת, במקום אחד להגיד, תראו, הגורמים המקצועיים אמרו לי לא ליצור קשר, אז לא יצרתי איתה קשר. אנחנו לא מכירים את זה ככה. אחרי זה הוא אומר, הגעתי לאירועים כי ההורים אמרו לי וחשבתי שהיא רוצה, למרות ששמעתי מפורשות שהיא לא רוצה שאני אגיע לאירועים, והוא שם אותה בעמדה מאוד קשה שהיא צריכה לראות את מי שגרם לה לטראומה כל כך קשה. כשהוא מגיע לאירועים, הוא לא פונה אליה והוא לא מדבר איתה. והוא מגיע כי הוא יודע שהיא מוכנה ורוצה שהוא יגיע. אין כאן שום ניסיון שלו להוסיף איזשהו נזק או איזשהו כאב. ההפך, הוא מאוד התנהל כמה שפחות מתחת לרדאר. אותם גורמים שבהם הוא כל כך נתלה, זה הרפורם תקנה, שזו התלונה השנייה שבהם טיפלו אי פעם. לא מדובר באיזו סמכות מקצועית, טיפולית, משטרה או משהו. גם אומרים לו, כך לפחות אנחנו הבנו את הסיכום ביניהם, שהוא לא ייקח לידיו סמכות תורנית או חינוכית, ולמרות זאת הוא הולך לקורס רבנים, מה שעושה אותו כשיר כרגע להדריך אנשים, לתת עצות לאנשים. כשיונתן רובין נפגש עם פורום תקנה, דרכו הייתה להוראה. וכשהם הבינו את האירוע ושמעו שהוא לוקח אחריות, הם אמרו לו, אתה לא תוכל לעסוק בהוראה, אבל הם אלה שנתנו לו את האישור ללכת לקריירה של הרבנות הצבאית. מה שאנחנו מדברים זה על אירועים שקרו לפני 30 שנה, כשהוא קטין. לטענתו הוא קטין, לטענתו הוא גם היה בגיר בחלק מהאירועים. לטענתו שהוא קטין, כן, אבל זו טענה שנשמעה לאורך שנים. לא היה זכר, לא לאונס ולא לבגירות. הוא עשה בדיקת פוליגרף שאיששה את הטענה שלו גם לעניין העובדה שהוא היה קטין וגם לעובדת האונס הנטען. לפיה הוא יצא דובר אמת, שהוא לא אנס אותה. אבל מה שעומד כאן על הפרק, שלאור העובדה שהוא היה קטין, מה שנקרא, לפחות לשיטתה ברוב השנים שלפיהם היא טוענת שהיא נפגעה, הרי שאם הוא היה נשפט, אנחנו מדברים על שיקולי שיקום אחרים. השם שלו לא היה מתפרסם. הוא גם לא היה סגן אלוף ברבנות הצבאית. בוחן את תהליך השיקום. אני לא בטוחה, ואני אגיד לך למה. כי כשאתה נשפט כקטין, השם שלך לא יפורסם, יש סיכוי שתשתקם. אוקיי, אנחנו צריכים לסיים. עורכת הדין שלומציון מנדלמן, אני רוצה להודות לך על הדברים. תודה רבה. חגית.